אתה רואה את הילדון כאן? זה אתה בברית. היית מאוד חמוד כשהיית קטן. ואיך היית שקט באותו ערב? אבל זה אופייני לך, גם היום. לא עושה רעש מהסבל שלך. הנה פה. פה אחותך ביום ההולדת 4 שלה. וזאת אמא שלך. הנה אני שם מאחור, מחבק את אבא. אתה זוכר את הערב הזה? באת אליי ודפקת לי בברך. סבא, סבא, תספר לי סיפור. ואז לקחת אותי החוצה, הרמת אותי מעל המעקה של המרפסת והראית לי את כל הנוף. סיפרת לי על היום שבו הגעת לארץ, על איך שקיבלו אותך לעבוד בקיבוץ. זאת היא? כן, זאת הדודה שלך. אתה בטוח שאתה רוצה לעשות את זה? היא עזבה לפני שנים. אני חייב לעשות את זה. כבר הבטחתי לעצמי. אורי, זה יכול לקחת חודשים. יכול להיות, כשתוכל לחזור לכתוב את הכתבה, העיתון לא ירצה להעסיק אותך יותר. אני יודע את כל זה, אבל אמרת שיוסף כהן היה החבר הכי טוב של רונית, ואולי הוא היה האדם היחיד שדיבר איתה אחרי מה שקרה. אני לא מתכוון לוותר על זה. כן. היי, ערב טוב, אני השכנה ממול. אתה חדש שבא לגור כאן, נכון? ערב טוב, אני אורי החדש שבא לגור כאן. אז אורי, אתה דייר חדש ולא מכיר בו אף אחד? רוצה לצאת לסיבוב שאני אכיר לך את כולם? בכל זמן אחר בכיף, פשוט קבעתי משהו. תגיד, אתה סופר? לא. תן לי לנחש, אתה מחזאי, אתה כותב מחזות. בערך, אני עיתונאי. אתה עיתונאי? באמת? אני שחקנית. מה, באמת? כאילו, לא ממש, אף פעם לא העליתי מחזות מול קהל. האמת שיותר מעניין אותי הקטע של מאחורי הקלעים, של כתיבה וכאלה. על מה אתה כותב? משהו שלי, לא משהו שאמור לעניין אותך. נראה לי שאת יושבת לי על החולצה. אוי, סליחה. תודה רבה. זה כתבת תחקיר, משהו משפחתי. אני פשוט ממהר, יש לי פגישה חשובה. רק תזכירי לי איך קוראים לך? קוראים לי שושנה, אבל אני מעדיפה יסמין. יסמין, היה נעים להכיר אותך. לא שכחתי את ההצעה שלך. Te pego, ai, ai, se eu te pego, ai, delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, hein? שלום, אתה יוסף? כן. תודה רבה שהסכמת להיפגש איתי. אתה בערך היוסף כהן השישי שאני פוגש היום מאז שבאתי הנה. זה נשמע מאוד חשוב, אמרת שאני אוכל לעזור לך למצוא קרובת משפחה שלך. שאלה אם אתה רוצה להזמין משהו? כן, אני אקח קפוצ'ינו בינתיים ואני אסתכל במניו. אני גם קפוצ'ינו, תודה. כן, אז ככה. טלפון, נשמעת כאילו אתה מכיר את הסיפור. אני לא בדיוק יודע מה קרה. הדודה שלי, רונית, היא ברחה מהבית. לפני משהו כמו 17 שנה, היא עזבה את אח שלה,
אבא שלי ואת סבא וסבתא שלי. הייתה לה ילדה, בת גיל שלי. קראו לה שושנה, על שם סבתא רבא. בהתחלה כשהתקשרת, חשבתי שאתה מדבר על משהו אחר. עכשיו, כשאני מסתכל עליך, אני רואה דמיון. אמרת שקוראים לך אורי, נכון? אורי כרמיאל? אתה אחיין של רונית? אתה באמת מכיר אותה? אתה יודע? אתה חייב לספר לי, אני חייב לדעת. כל מה שאני זוכר, שהיא עברה דירה, אבל לא ידעתי שהיא ברחה מהמשפחה שלה. היא סיפרה לי שהיא התחתנה מחדש, אחרי הגירושים מבעלה הקודם, ושהיא עוברת לגור עם החתן החדש. בבקשה. תודה רבה. תודה. אז ככה, ניתקנו קשר לפני שנה כשהבת שלה באה אליי ושאלה אותי אם אני יודע מי אבא שלה. סיפרתי לילדה מה שאני יודע, אבל זה כנראה גרם לסכסוך ביניהם, ורונית לא דיברה איתי מאז. אז מה קורה עכשיו? אתה יודע איפה היא? אולי יש בכל זאת סיכוי שתוכל לדבר איתה? אני לא חושב שהיא תענה לי, אבל אולי בכל זאת אני יכול לעזור. כשבועיים אחרי המקרה, שושנה הגיעה לבקש עזרה ולמצוא דירה. כשהתקשרת, חשבתי שאתה בכלל מדבר עליה. אם תרצה, אני יכול לתת לך את הכתובת שלה. זה באמת יוכל לעזור לי. אני הייתי שמח לפגוש אותה. יש פה עט ונייר. יוסף, באמת תודה. אני כל כך שמח שיכולתי לפגוש אותך. שמחתי לעזור. אתה בטוח שזו הכתובת? כן? אבל זו הדירה הסמוכה לשלי. זו הדירה של השכנה שלי.